עוד, עוד. עוד, עוד. אני מבין שאתה לא זז, אני מבקש ממך עוד אחורה. למה, לא? שלום. Unfortunately, the authorities in Lebanon express weakness, hesitation. They are not ready to express determination, responsibility. The suffering of the people in Lebanon is because of the government in Lebanon. Unfortunately, they are not ready to implement the Security Council resolution, United Nations. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה לכם. ושאל שלום פרופסור שאשא, וכל הכבוד לכם. לא יגיעו אליו. תמסור לכל הצוות הרפואי. הרבה רבה. כל טוב. כן, נכון. נכון. אין פה מרחב מוגן. אין פה מרחב מוגן. בורי. האוטו שלך הכי מוגן. האוטו שלך הכי מוגן. מה זה? חבר'ה, תקשורת. תודה רבה לכם. תודה רבה. לא לעבור. עמית, לך. תשארו בחוץ. אני. בסדר. פה, תשארו פה, בבקשה.